אם אמצא בי כוח לא אברח הפעם, גל אחד מגיח פתע בא ונמלא. אז אני אומר, הדבר הזה שנקרא כור היתוך נכשל, והוא נכשל בזכות שני דברים, בזכות דני רובס ובזכותי, בזכות המוזיקה, הניגון ובזכות האוכל. כי אלה שני הדברים שא' אתה לא יכול לעקור מאדם. כמו שאימא שלך התגעגעה למרק החמוד החלבי הזה, אגב הוא לא מצרי, הוא חלבי. זה חלבי, הנה, באמת השורשים שלהם חלבים, אבא שלה באמת הגיע מחלבי. בבקשה, וכמו שאבא שלך אהב את המאכל ההוא או את הניגון ההוא. אבא שלי, ככל שהוא מתבגר יותר, הוא חזר יותר למוזיקה המרוקאית, ואז הוא היה שומע את המוזיקה המרוקאית של ילדותו, ודומע מולה וכזה, ונזכר וכזה, מתמלא רגשות. דני רובס, חג שבועות שמח. חג שבועות שמח גם לך, איזה כיף להיות פה. בחג מתן תורה, בבחינת והיו עיניך רואות את מוריך, זה מרגש באופן יוצא דופן, שאתה מכבד אותנו כאן. תשמע, אתה חי במקום כל כך יפה, זה מהמם פה, פשוט מדהים. זה ישר לכתוב שיר, מיד. אז אני אעשה איתך עסק, אתה תבוא, תכתוב לי שירים ואני... סגרנו. ואתה תכין את הארוחות, בדיוק. נסתדר יפה נראה לי. והאמת שההזדמנות לפגוש אותך בשבועות, ועוד בשבועות של שנת שמיטה, הרגשתי שהיא יוצאת דופן במיוחד, משום שאחד, אתה כבר סופר הרבה, נכון? כן. הקריירה שלך היא בת 40 שנה. אבל אני לא סופר סתם, כל שנה נחשבת. כן. יש עניין בשבועות של שנת שמיטה, שמעסיק אותי הרבה השנה, כי השדה שלי שומט, כן. ואתה רואה מה קורה בשנת שמיטה. עולה חיטה, זאת אומרת, יש גרעינים משנה שעברה, אבל עולים ביניהם חרדלים ועקובים ונוריות. הטבע הפראי צץ. ואני לא בטוח שאני רוצה לחזור. יש בזה משהו. מצד שני, יש משהו בניקיון של הדבר עצמו, לא? אני חושב שהמינון ביניהם הוא מה שקובע כמה יפים חיינו מסובכים, לא? אתה אומר שכשצץ הפראי, כן, אז זה מנקה. זה לא חייב להיות או פראי, או נקי ומסודר בשורות מסודרות, אתה יודע, ומסוטטות. אני מרגיש שהשמיטה הזאת היא כמעט ניתוק השרשרת. צריך להתאמץ עכשיו להתחבר מחדש. אבל בוא נדבר על זה במטבח. בשמחה רבה. בסדר, אני מכין לך היום מסממני החג, חיטים וטלאים. אנחנו יפה. אנחנו הולכים במטבח 40 שנה, מה שנקרא? חיים. חג שמח. חג שמח. שבועות, כידוע, קיבל את שמו על שום 7 השבועות שמונים מהיום שאחרי השבת, שבו מניפים את העומר. מהו העומר? העומר היו השעורים. השעורה הייתה הראשונה להיקצר כבר בפסח, ואילו רק 50 יום אחר כך היו קוצרים את החיטה. השעורה היא מאכל לבהמות, והחיטה היא מאכל לאדם. לומר שבפסח נגאל הגוף, ובשבועות במתן תורה נגאלה הנפש. כן, יש איזה עניין. כן. אז אנחנו היום נגאל לנו את הנפש. אני נורא אוהב את הפילוסופיה של היהדות. אני לא בן אדם מאמין בכלל, אבל כן. הפילוסופיה היהודית והמוסר היהודי הם פשוט מופלאים בעיניי. באמת הקדמנו את זמננו באלפי שנים. בעיקר הקדמנו את זמננו בכך שהתרנו את התורה שבעל פה. כן. הלוא הקראים והשומרונים, נאמר, אינם מקבלים את התורה שבעל פה. אבל היהודים, מה הם אמרו? תשמע, יש חוק, אבל יש לו פרשנות. כן? הפרשנות זה העניין. מה שאמרתי עכשיו הוא דבר מאוד יפה. מישהו אחר יספר לך את זה, סיפור אחר לגמרי, זה וזה, יהדות. זה הגדרה של אומנות, דרך אגב, נכון? כי בדיוק אתה עושה משהו, וכל אחד יכול לקחת ולפרש אותו איך שהוא רוצה, ולקחת את זה לאיזה מקום שהוא רוצה. זה פשוט הגדרה מדויקת של אומנות בעיניי. אני איתך בזה לגמרי. ולשבועות הזה אנחנו הולכים להביא קורבן, להביא מנחה, להביא ביקורים. את ראשונת החיטה שלנו, זו בעצם אפריקי. שהשרית כבר מבעוד מועד. השריתי אותה במים חמים למשך כשעה. לידה פה חתיכה של שוק טלה, ואנחנו הולכים לעשות תכף במין קדרה כזו בתנור, תבשיל של טלה עם פריקי, עם קצת ירוקים, לא מסובך, אבל כזה שאחר כך כשהופכים אותו אל הצלחת, יש את כל אבות המזון. אני מקווה שלא רואים שאני מרייר בשידור, כאילו, כי זה ישר אוטומטי, יש דברים אוטומטיים. כשהייתי צריך לבחור שיר שלך שתשיר פה,
זה היה קריאת ים סוף, אגב שבועות, כן? אגב מתן תורה. אני אוהב כל כך הרבה שירים שלך, וכל אחד ליווה איזשהו פרק בחיי, כי ברוך השם, אתה חי יותר ממני, והספקת ללוות את חיי. תודה רבה. בכל פעם שאני שומע מישהו אומר את הדבר הזה... זה הרבה אומרים לך את זה, חשבתי שאני הראשון. אתה הראשון, והרבה אמרו את זה לפניך בכל זאת, למרות שאתה הראשון. אבל זה משם מחזיר אותי לילד בן ה-12 ברחובות שנוסע על אופניים, עם עיניים כזה בגודל של צלחות קפה, וחולם שמישהו אי פעם יקשיב לשיר שלו, בכלל יקשיב רק לשיר שלו. אז אני ברשותך, ביקשתי ממך אחרי לבטים רבים, את השיר דבר לא קרה, מאלבום מסגרות שיצא... זו בחירה מיוחדת, בחירה מאוד מיוחדת, זה האלבום הראשון שלי. 83? סוף 83. זה השיר השני שיצא מהאלבום הראשון, היה אני בא הביתה מהלילה, שכזה עשה איזה סוג של אדווה קטנה. קטנה? קטנה, כן. באמת? כן, זה אלבום שלא מכר כלום, אף אחד לא... זאת אומרת, אנשים... זה האלבום שלך. האלבום הראשון שלי. המסגרת לא מכר כלום, זאת אומרת, אף אחד לא קנה אותו. רגע, עד אותו אלבום, מה עשית במוזיקה? הייתי גיטריסט, מלווה של אומנים. עמדתי בצל מאחורי אומנים אחרים. חווה אלברשטיין, מתי כספי, עופרה חזה, אריק סיני, כאלה אומנים באמת מפורסמים נורא. חשבתי שכל חיי אני גיטריסט, וכתבתי שירים, והצעתי אותם לכולם. זאת אומרת, רציתי ששלמה... שהם ישירו. כן, ואף אחד לא רוצה לשיר את השירים שלי, כי הם נורא מסובכים, והם נורא מפותלים, ויש בהם הרבה מאוד אוויר, והם כאילו, הם לא בכביש הראשי הזה של, אתה יודע, איזה פלא, היא לא... הדבר הזה, כמו שאתה מתאר אותו, הוא גדול ממך, זה לא שאתה יודע לעשות משהו אחר. לא, אני לא יודע. כי אנשים הרי לא יודעים שאתה, עם כל הביטלס שלך וג'יימס טיילור, והגיטרה והכינורות, אתה מרוקאי מצרי. לגמרי. שגדל ברחובות, אמנם נולד בקיבוץ השומר הצעיר, אבל מהר מאוד עבר לרחובות, נכון? כן, לא ביוזמתי, הייתי תינוק, אבל... כן, כמו שאומרים, דבר לא קרה, זאת אומרת, דבר לא נשאר מהדבר הזה, אבל אני חושב למה והאם דבר לא נשאר מהבית המרוקאי-מצרי שלך. אתה יודע שאף אחד אף פעם בימי חיי לא שאלתי את השאלה הזאת? לא נכון. בחיי, וזו שאלה פשוט פנטסטית בעיניי, באמת. אני מודה לך, אני אמשיך... באמת שאלה פנטסטית. אני אחכה לתשובה אם ככה. אז קודם כל, ההורים שלי היו מהדור שנורא רצה להיות ישראלי, שלמה מלך ושמאי הסנדלר, ישראלי, אריק איינשטיין. כי הם הגיעו כנערי חוץ לקיבוץ. הם הגיעו, כן, ממש ככה. זאת אומרת, הדבר הזה, ההשפעה הזו של הקיבוץ עבדה עליהם. הם האמינו לזה. לגמרי, הם האמינו לזה לגמרי, והם נורא רצו, הם ממש רצו, אז הם הדחיקו כל סממן אחר, אבל הם לא הצליחו להדחיק דברי אופי בסיסיים, שאני חושב שעברו אליי נורא חזק, וגם למוזיקה שלי. אבא שלי יש מאכלים מרוקאים כזה שהוא נורא אהב, כל החריימה, שזה לא באמת מאכל מרוקאי, זה טוניסאי, נכון? תלוי את מי אתה שואל, אני לא נכנס פה לעימות הזה, כי אני לא מהעדה. אוקיי. הוא נורא אהב, אז אמא שלי הייתה מכינה לו כמעט בסתר. אפונה כזאת עם חמוצה, מרק שקראו לו חמד. מרק חמוץ, חמוד. עמוס סלר ונורא חמוץ, כן, שזה... אמא שלי לא יכולה להימנע ממנו. אבל באופן סודי זה דבר שכשתמיד היו מגיעים אורחים, זה היה נורא קוסמופוליטי. כשאתה שר, איך הוא שר, בבית הכנסת, על איזה בית הכנסת מדובר? הייתי מוקף בבתי כנסת, היה מצד אחד בית כנסת אשכנזי, מצד שני בית כנסת ספרדי. אבל סבא שלי היה חזן בבית כנסת, והיה לו בית כנסת משלו באופקים. וכשהיינו נוסעים לשם, היינו לזמן קצר, לפחות לתקופה שהיינו שם, הופכים להיות כזה, באמת, אבא שלי לא רצה שאבא שלו חשב שהוא מופקר לחלוטין. אז הוא היה חוזר לכל התפילות שהוא הכיר, והוא הכיר בעל פה הכל, כי הוא גדל על זה ממש, הוא גדל ילד דתי, אבא שלי. כן. והשומר הצעיר כזה הוציא ממנו את המקום הזה, והפך אותו לסוג של ישראלי, כור ההיתוך ההוא ש... כור ההיתוך הלא הוא כישלון גמור. כן. הוא לא הצליח מעולם, ואני חייב להגיד, ברוך השם, תודה לאל שהוא לא הצליח. אני חושב שהעיקרון של חיים משותפים של אנשים שונים זה לכבד כל אחד את השונות של השני באופן... מה זה מעניין אם כולם היו אותו דבר? כן. הרי אם כולנו היינו שרים רק ביטלס וג'יימס טיילור, נכון. זה היה משעמם לנו. אז אני אומר, הדבר הזה, שנקרא כור היתוך נכשל, והוא נכשל בזכות שני דברים. בזכות דני רובס ובזכותי, בזכות המוזיקה, הניגון ובזכות האוכל. כי אלה שני הדברים שא' אתה לא יכול לעקור מאדם. כמו שאימא שלך התגעגעה למרק החמוד החלבי הזה, אגב הוא לא מצרי, הוא חלבי. זה חלבי, הנה, באמת השורשים שלהם חלבים. אבא שלה באמת הגיע מחלב. בבקשה, אז כמו שאימא שלך התגעגעה אליו, וכמו שאבא שלך אהב את המאכל ההוא או את הניגון ההוא, אבא שלי, ככל שהוא התבגר יותר, הוא חזר יותר למוזיקה המרוקאית, ואז הוא היה שומע את המוזיקה המרוקאית של ילדותו, ודומע מולה וכזה, ונזכר וכזה, מתמלא רגשות. כשהיית נוסע לאופקים, אגב, היית מרגיש שזה רגש נחיתות? היה איזה... כן.
לגמרי. התביישת קצת בסבא וסבתא המרוקאים שם? כן. אני רציתי נורא להיות, כמו כולם, רציתי להיות כזה ישראלי, רחובותי, עם כזה סנדלים ומכנסיים קצרים. עם החברים, עם ההורים, מהפרופסורים מהפקולטה. כן, לגמרי. רגע, אני בינתיים, תראה, פרסתי לנו כאן, עשיתי כאן איזו קנוניה של הטלה הזה, ואני מוסיף אותו לבצל ולשום. אתה יודע, אפשר לשרוף את הספריות, את הספרים, לסגור את התיאטראות, לנצץ את הפסלים, להשחריב את הארכיטקטורה. בן אדם מהגר, לוקח איתו טעם וניגון. כן. שניהם אגב על הלשון. יפה, יפה מאוד. תגיד, סליחה על השאלה הגסה רגע, אבל אתה מרגיש שזה שההשראה שלך הייתה ביטלס וג'יימס טיילור, זה פחות אותנטי מאשר אלו שההשראה שלהם זה סבא שלהם מאופקים? לא, ממש לא. בעיניי זה אותנטי לחלוטין, וזה לא סותר לגמרי, כי הביטלס זה מעיין ששאבתי ממנו המון, וזה לא סותר כהוא זה את המקומות האחרים. אני חושב שבסופו של דבר, אתה יודע, זה דימוי קולינרי, אבל שהמוח שלנו זה סוג של בלנדר, שלתוכו, אתה יודע, נכנס דרך האוזניים, כמו שאתה מכניס לבלנדר כזה מלמעלה את כל הירקות וכל העיסה שאתה רוצה, ואז המוח שלנו עושה את הזזזז הזה, ומה שיוצא זה העיסה הספציפית שלך, של אף פעם לא תצא כמו, לעולם לא תצא פעמיים אותו דבר, ואף פעם לא תצא כמו שמישהו אחר יעשה, כי זה רק שלך. אני חושב, תביא רגע את המלח שם, את המלח. בצנצנת הזו. אגב, אני מוסיף עכשיו פלפל שחור, מלח, אני דווקא שם אותו כדי לרכך, כדי להוציא קצת מהנוזלים, כי אני רוצה שזה יקבל מרקם קצת צרוב כזה, כן? זאת אומרת, אני לא רוצה את זה רך, אז אני שם מלח, פלפל שחור, קורקום וכמון. אוי, כמון אני אוהב נורא. כמון זה ריחות ילדותי. כמון זה מצרי, ובכלל, זה של האזור שלנו. אבל זה טעים כל כך. זה כבר כאילו על אתה יודע, אפשר לאכול את זה, יש לנו תוכנית למשוך. לסגור מצלמות, רגע, לסגור מצלמות, אני חייב לטרוף את זה. זה טעים. היה לי את המזל לגדול כבר בחיים של שייכות. זאת אומרת, נאמר, אמי, שתיבדל לחיים ארוכים, היא גדלה בקיבוץ בשנות ה-40. איזה קיבוץ? יגור. ואני כבר גדלתי בדור שאמר, לנו יש את דני רובס, לנו יש את מדי כספי, לנו יש את אריק איינשטיין. הייתם כבר שם, ואמרתי, הנה, זה ישראליות. לא היה לי מושג שאתה את הישראליות שלך בנית על הביטלס, והוא את הישראליות שלו, סשה ארגוב, בנה על לא יודע, מוזיקה רוסית. מוזיקה רוסית לגמרי, כן. ומתי כספי בעמי ברזיל, ומסשה ארגוב גם. אתה יודע, אבל לי זה הרגיש הכל של פה, נכון? אבל זה כל הקסם, לא? כל הדבר הזה... דיברנו מקודם על כישלונו של כור ההיתוך באופן כללי. כן. על זה שהכל פתוח להשפעות, שהכל משפיע. אולי אגב זה כור ההיתוך. יכול להיות, יכול להיות. אולי זה כור ההיתוך. זאת אומרת, כור... לא, הבעיה היא, הכור הוא מצוין, ההיתוך הוא הבעיה, כי ההיתוך אמור לעשות מהכל עיסה אחת גדולה, שבה יש את כל המרכיבים. לא, אז אולי כור ההיתוך הזה, הוא לא עושה עיסה גדולה מהמרכיבים, הוא עושה עיסה גדולה מהלב. והוא מאפשר לקבל את כל המרכיבים. מה שהוא עושה זה הוא מתח את כולם אל תוך ליבי, ואני יכול לשמוע יום אחד את אביהו מדינה שר, ויום אחד את דני רובס, ויום אחד סשה ארגוב, ויום אחד את אהובה עוזרי, והכל שלי. נפלא הדימוי הזה, אני מקבל אותו לחלוטין. גם מעורב ירושלים, זה עיסת לבבות, אתה יודע. אתה יודע שכשאני הייתי ילד, זה בסיפור אמיתי, אני הייתי בטוח שמדובר בבשר עורב, כי זה היה מעורב ירושלמי, אני הייתי בטוח שיש בירושלים עורבים, באמת, זה סיפור אמיתי. תראה, בחג השבועות, ואני כחקלאי יודע לומר את זה מאוד, אף על פי שאני בדרך כלל לא מגדל דגנים או חיטה. אבל יש משהו, כשאתה מגיע לשלב הזה בשנה, איך אומרים, החלק הקל מאחורינו. זאת אומרת, ירד הגשם. העבודה מאחורינו, עכשיו אני מחכה לפירות. כן. 50 היום שסופרים בין הנפת העומר בבית המקדש של השעורים, ועד שהחיטים יבשילו בשדה, הם 50 יום של מתח בלתי נסבל. הם 50 יום של מתח... איך זה יצא? איך זה יצא? אם לא תהיה עכשיו מחלה, אם לא ירד עכשיו ברד, אם לא... עד ל"ג בעומר, אגב, למה מנהגי האבלות נהוגים עד ל"ג בעומר ומהם והלאה שלא? כי נהוג לומר שאחרי ל"ג בעומר כבר לא ירד גשם. תהיה רגוע, כן? אז מצד... העולם דרך אגב מתמרד נגד התיאוריה הזאת, אבל... העולם מתמרד נגד כל כך הרבה אז מה, זה תיאוריה. כמו חמין כזה, נכון? אתה שם בתנור ואתה לא יודע מה יצא מחר. כאילו, אתה במתח כל הזמן מה יצא בצהריים של שבת. כן,
אבל זו ספירת העומר, ואנחנו כבר, ברוך השם, הגענו לקראת סוף הספירה, אנחנו ב-49, ב-50 הימים, אנחנו נקצור את החיטה, הכל בסדר. הקושי שלי הוא אחר, הוא עם להתחיל מחדש. הוצאת אלבום מדהים. הוצאת עוד אלבום מדהים. להתחיל מחדש הוא קריאת ים סוף. אני מרגיש בדיוק ההפך, אני חייב להגיד לך. אני שמח לשמוע קודם כל. ממש ההפך. מה זה אומר? כשאתה מסיים אלבום זה כאילו אתה מוציא משהו שכינן בתוכך, לא דבר רע, אבל שישב לך בפנים ואתה לא יודע איך להוציא אותו. אני לוקח רגע את הקדרה היפה הזו, שאנחנו תכף נכניס לתנור, ואנחנו פשוט נסדר אותה בשתי שכבות. הראשונה תהיה הכבש הזה שיהיה למטה, הוא ייהנה עוד מהחום של התנור. מעליו נשים את הפריקים הירוקים, נוסיף עוד קצת מים רותחים. צריך לזכור שהיא עוד קצת תצמח, אז לא לשים יותר מדי. אז לפני שאני אוסיף את המים החמים אל הסיר, אני רוצה רגע לדבר על השיר הזה שהתקרבנו והתרחקנו ממנו מהלך כל השיחה הזו שלנו. השיר שביקשתי ממך נקרא דבר לא קרה. אמרתי לך שלי יש את הפרשנות שלי אליו, אבל מסקרן אותי מדוע הוא נכתב. כתבתי אותו כשעבדתי אז עם אריק סיני, הייתי הגיטריסט של אריק סיני. אריק סיני הוא גבר כזה מאוד חם, והוא מאוד אוהב נשים, והוא כזה מאוד איש מחזר באופיו. כן. אז הוא סיפר לי שיום אחד הוא ראה מחלון ביתו בבית שמול איזה בחורה יפה שנורא מצא חן בעיניו, והוא חיכה מתחת לבית שהיא תרד, והוא ניגש אליה והציג את עצמו, ואמר שהיא נורא מעניינת אותו וכזה, ונוצרה, התחילה לבצר איזו שיחה. והם ישבו ודיברו, אז אמרה לו, בוא, אני מבשל בבית הוא עלה אליה הביתה, והוא התיישב, והתנהלה שיחה, והיא מזגה לו מים, והוא סיפר את זה מאוד, כאילו, לפרטי פרטים, והוא אומר, וכאילו כלום לא קרה, אבל לא קרה כלום, ואני הרגשתי שאני רוצה יותר מכזה, אתה יודע, משיחה חברית, אני הרגשתי שהיא מעניינת אותי יותר מזה, וכאילו לא הצלחתי. והוא אומר, ואז חשבתי, אולי זה בגלל מי שאני, אולי אם אני הייתי בן אדם אחר, אולי אם הייתי מישהו אחר שיושב פה כזה, ואני, עף לי המוח מהמשפט הזה, כאילו... אם היה ויכוח. יש כל כך הרבה מקומות שבהם אתה עושה משהו, ואתה עומד באיזשהו מקום, ואתה בעיצומו של משהו, ואתה אומר, אם אני הייתי מישהו אחר עכשיו, אז היה יוצא לגמרי אחרת, מישהו אחר היה עושה את זה הרבה יותר טוב ממני, מישהו אחר היה פחות מפחד ממני, ובסופו של דבר, כשאתה גומר את המעגל הזה, אתה אומר, אבל זה לא, אין לזה שום משמעות, כי אתה תמיד תהיה אתה, ואם אתה מדמיין לך כל מיני דברים אחרים, זה נורא נורא נחמד, אבל כשאתה תתמודד עם איזה מצב, אתה תתמודד עם מי שאתה, אז אתה צריך להתרגל ולהסתגל למי שאתה באמת, ולדרך שבה אתה עושה דברים, גם הדרך הזאת היא מגושמת, וגם הדרך הזאת היא כאילו קלאמזי נורא. עכשיו, זה כמובן התחבר לכל מיני מקומות שלי בחיים, לכל מיני ניסיונות שלי. זהו, אתה לא כתבת. כמובן, הבן אדם הוא תבנית נוף נפשו במוזיקה, זאת אומרת, אתה כותב את עצמך תמיד. חשבתי על השבועות הזה בשנת השמיטה הזו, והלאות שיש בשדה. אין לך מושג, אתה הולך עכשיו לשדה אצלי, הגרעינים משנה שעברה נבטו, אבל ביניהם החרדלים והפרחים והעשבים השוטים וכן הלאה, ואתה אומר, טוב יאללה, בואו נשחרר את זה. עזוב, הטבע לא רוצה לתת לי להמשיך ככה. הוא רוצה את שלו, זה לא עליי. דבר לא קרה, ודבר לא יקרה. זה מקסים מה שאתה אומר עכשיו. תגיד לי, העניין הזה של שמיטה באופן כללי, זה באמת טוב לאדמה? הציווי הוא עבור כל מי שהוא לא אתה. שנת השבתון הזו, שנת השמיטה, היא שמיטת חובות, היא שמיטת עבדות, והיא שמיטת האדמה. היא לעשות שבת, בניגוד לשבת, שהיא שבת שלך. כן. השמיטה היא שמיטה על הארץ. ואגב, אחד הדברים המרגשים והמעניינים ביותר שיש אודותיה, זה שהיא קיימת רק בארץ ישראל. ויש על זה עניין מיוחד. חכה רגע, תשמע. אני מניח את הסיר הזה בתוך התנור, בסדר? אוקיי. שהטעמים יעטפו אותו ביחד. זה סיר שעשוי חמר? זה סיר שעשוי מטרקוטה, כן. זה גם סיר שאפשר להניח גם על האש, אבל אני אניח אותו בתנור. טמפרטורה? אני תמיד שם 250 מעלות, כשזה קדרות כאלה. אז דבר לא קרה, אבל קרה כל כך הרבה. תודה רבה, דני רובס. תודה רבה לך, היה לי עונג עצום. תודה רבה. עוד מעט תהיה כבר אור בחוץ, מיותר כל כך ולא נחוץ, ובפנים שנינו ודבר לא קרה, ושתיקה אפורה.
אני נמלט אל עוד אלבום אחד, ואת מוזגת מיץ מאיזה כת, וברגע שקט מעלים במבוכה יד חסרת מנוחה. אם אמצא בי כוח לא אברח הפעם, גל אחד מגיח בטבע ונמלט עוד דקה למתוח. אם אמצא בי כוח לא להיסגר, לחוס בך כמו הייתי איש אחר. אם אמצא בי כוח לא אברח הפעם, גל אחד מגיח בטבע ונמלט עוד דקה למתוח. אם אמצא בי כוח לא להיסגר, לחוס בך כמו הייתי איש אחר, איש אחר, איש אחר, איש אחר. מאוחר מדי לשכב לישון, לא, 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 ודאי אני לא הראשון ששולח קרן ומגלה אפלה ושיחה בטלה. הרחוב נאור לאט לאט, יש פס לבן של אור על כף היד, נעלם לרגע במבט שעובר, מהסס וחוזר, וחוזר, וחוזר. אם אמצא בי כוח לא אברח הפעם, גל אחד מגיח בטבע ונמלט עוד דקה למתוח. אם אמצא בי כוח לא להיסגר, לחוס בך כמו הייתי איש אחר. אם אמצא בי כוח לא אברח הפעם, גל אחד מגיח בטבע ונמלט עוד דקה למתוח. אם אמצא בי כוח לא להיסגר, לחוס בך כמו הייתי איש אחר. אבל עוד מעט תהיה כבר אור בחוץ, הוא מיותר כל כך, הוא לא נחוץ, ובפנים שנינו דבר לא קרה. זה השיר שלנו. אוי, זה מדהים, זה גם מקרין חום. הופ! הופה! או, זה מריח פגז. לא ידעתי שאתה גם פרקשניסט בנוסף ל... קרא לי זוהר פרסקו. הנה זה בא. אוי, זה יפה כל כך. נקי, ראית? אוי, זה יפה כל כך. אתה ראית את זה? הסיר נקי לגמרי. בבקשה. וואו, שום דבר לא נדבק. דבר לא זה קרה. פשוט קסם. חג שמח. חג שמח ותודה רבה שערכת אותי. היה לי תודה עונג עצום. רבה שבאת, תודה רבה. העונג הוא כולו שלי, ואני מודה לך על הדברים שלא קרו. תודה לך על הדברים שקרו ויקרו. אוי, זה פשוט גן עדן.